האם על פי ההלכה מותר לתת עונש מוות למחבלים? הלב של כל אדם אומר לעצמו ודאי, צריך לתת עונש מוות ולהרוג אותם. והאמת שזה מגיע להם. אדם שרצח, אדם ששפך דם, בלי ספק, מגיע לו, שופך דם מהאדם, דמו יישפך. זה גם בדין תורה יש את העניין הזה. אבל בזמננו צריך לדעת, אי אפשר לגזור גזר דין מוות בלי סנהדרין. צריך שיהיו סנהדרין שהם יש להם סמכות לקבוע דברים כאלה. מלבד זאת, יש גם אחריות. נתאר לעצמנו שבאמת יצליחו להעביר חוק שמי שהורג על רקע של חבלה, של גזענות, צריך להרוג אותו. מה יקרה במצב שיהיה איזה יהודי שילך ויהרוג, על רקע לאומני גם, כן? יהרוג מי שלא יהודי. תהרוג גם אותו. אחר כך כל העולם יגיד, אתה לא יכול לעשות אפליות. אם אתה הורג את זה על רקע לאומני, צריך להרוג גם את זה על רקע לאומני. צריך לחשוב גם על הנקודות האלה. לכן, ההנחיה של גדולי ישראל בדור הזה, אף על פי שוודאי שהרוצחים המתועבים האלה מגיע להם למות, שלא לעשות על ידי משפט, יש את הנאצים, אייכמן, מה שעשו, יש חוק אחד במדינה שבאמת את אלה אפשר להוציא להורג, ובזה לא התנגדו, כי גם אין תחליף לדבר כזה, יהודי אף פעם לא יגיע למצבים כאלה שפלים, כמו החוק שיש שם על העניין של הנאצים. אבל בעניין של הגזר דין מוות, לחקוק דבר כזה על פי בית משפט, זו אחריות גדולה. אם כי חייל צריך לדעת, כשהוא רואה מחבל שבא להרוג, הבא להורגך, השכם להורגו. מיד תהרוג אותו. לא צריך לעשות חשבונות של אחר כך מה יגידו ומה יעשו. פיקוח נפש. אם אתה לא תהרוג אותו ראשון, יהרוג אותך. או אותך או את מי שלידך. לכן מצב כזה צריך להיות אמיץ וחזק, לא לפחד ממשפטים וכדומה. אתה רואה שהאדם הזה בא להרוג, ואתה יכול להרוג אותו ראשון, תהרוג אותו ראשון לפני שהוא יהרוג אותך חס ושלום.